שלום לכם, אנחנו כאן באריאל, מאחורי קניון אריאל, בשידור מיוחד, ישיר וחי, כאן בערוץ 20, וכבר לידי יש לי כבוד גדול לדבר עם עד מצוינים, מנכ"ל קרן אריאל. אהלן, עודד. כאן באריאל, מה שלומך? ברוך השם, מה איתך? תשמע, אני בסדר. איך אתם באריאל? אנחנו מסתכלים בעיניים בורקות לעבר הריבונות שאנחנו מייחלים שתגיע אלינו. אתה יודע, בתור מישהו שגדל כאן, כבר 30 שנה אני שומע כמה אנחנו רוצים להיות חלק בלתי נפרד במדינת ישראל, גם בהיבט החוקי, לא רק בשאר ההיבטים. ואנחנו רואים את זה מגיע, ולא רוצים לפספס את ההזדמנות הזו. יש לנו כאן הזדמנות היסטורית שאסור שפשוט נפספס אותה. תשמע, בראשון ביולי זה כבר היה צריך להיות, אנחנו כרגע ב-19 ביולי, ובכלל לא, כרגע זה הפך לאיזה נושא צדדי שאפילו בחדשות כמעט לא מדברים עליו. כן, לצערנו השיח התקשורתי, אין מה לעשות, הוא בעצם מושפע מאוד, כמו עוד הרבה תחומים, ממשבר הקורונה שמלווה אותנו, ולכן זה באמת מה שנקרא גונב את ההצגה. מאחורי הקלעים המאמצים נמשכים, האנשים שהם אמונים על ריבונות לא מתפנים לעסוק בקורונה. אני לא מדבר על הדרג המדיני, אלא על גורמי המקצוע מבחינתנו. זה עדיין, העסק הזה לא גבה לדעתך? לא גבה לדעתי. גם הממשל האמריקאי עסוק במשבר שלו, אבל הגורמים שאמונים על תהליך הריבונות ביהודה ושומרון, ביישובים היהודיים ביהודה ושומרון, גם הבית הלבן וגם כאן, הם עדיין עסוקים על זה וממוקדים בזה, ואני מקווה שאנחנו באמת, גם אנחנו כאן בהתיישבות, נעזור להם וניתן לזה לקרות. אז קודם כל אני שמח שאתה עדיין אופטימי ועדיין יש תקווה, אבל בוא נדבר שנייה על הקורונה באמת. בכל זאת, אפשר לעשות פה עיר שלמה שהיא יותר שכונתית מניקח את שאר הערים הגדולות בארץ. איך המשבר הזה השפיע על אריאל? את הגל הראשון עברנו יחסית באופן די חלק. היו כאן אומנם מספר מקרים של חולים מאומתים, של נדבקים מאומתים, אבל שנדבקו מחוץ לעיר. גם בגל הנוכחי יש לנו, כמו בשאר מדינת ישראל, יש לנו כאן כמות גדולה יותר של נדבקים מאומתים, אבל עדיין רוב ההדבקות קורות מחוץ לעיר, לכן המשימה שלנו היא באמת לדאוג שהאנשים האלה נשארים בבית, נשמעים להנחיות ולא מתערבבים עם שאר האוכלוסייה, ובמידה, והם כן התערבבו עם שאר האוכלוסייה לפני שעדנו, אז לבידוד של... אבל דבר איתי לא רק על הבריאות, איך זה משפיע על הפרנסה פה, על החיים, על הכלכלה של אריאל? גם כאן, באריאל, אנחנו נמצאים כאן בקניון הזה. אני רואה שהמסעדה פתוחה. אנחנו רואים את המסעדה פתוחה, נכון, אבל... יש אנשים יושבים ואוכלים. כן, יש אנשים עדיין שבאים ומגיעים לכאן. למרות שאמרו שיסגרו, אבל הבנתי שדחו את זה עד יום שלישי. בדיוק, וגם ביום שלישי הם יעברו למתכונת של טייקאוויי ושל משלוחים, שאני מקווה שזה גם יאפשר להם איזשהו מרווח נשימה כדי לבוא ולאכול. תראה, במקום שלנו, הזכרת את זה כמקום קטן באמת, אז אנחנו מצד אחד עיר, מצד שני יש לנו את הקהילתיות ואת החום שיש לקהילה להציע. באמת אנחנו רואים פה התגייסות, לא של תרומות, לא של נדבות, גם בהקשר של תרומות לנזקקים, אבל גם בעלי עסקים שהם אנשים רגילים בסך הכל ביום-יום. כן. ושתושבים באים ונרתמים ודואגים לקנות בתוך העיר ולחזק את העסקים הקטנים ולראות שאנחנו לא שוכחים אותם. כי בסופו של דבר, יום אחד המשבר הזה ייגמר. אנחנו לא יודעים מתי, אם זה יקרה, כנראה לא בעוד חודש, אבל אולי בעוד כמה חודשים, אולי במשך שנה, ואנחנו... אנחנו רוצים שיהיה עסקים שנוכל לחזור אליהם בסוף המשבר הזה, ושיהיה לנו לאן לחזור לצאת ולבלות. אז אתה מאמין שהדבר הזה עוד ישתנה לטובה? ישתנה לטובה, אבל אנחנו צריכים להיות מאוד סבלניים וגם אופטימיים. מין אופטימיות זהירה כזו. אבל בינתיים אנשים, אין להם פה, יש מצב שאין להם פה, הבנתי כל כך מה לעשות עם הפרנסה שלהם. כמו בכל מדינת ישראל, נכון, ולכן... איך אתם עוזרים? איך אתם מטפלים בזה? איך אתם מתייחסים לזה? מבחינתנו, הדבר הכי טוב שאפשר לעזור לעסקים זה לא להפריע להם. זאת אומרת, כמובן לדאוג שהם עומדים בהנחיות, בכללי התו הסגול, שהם לא חס וחלילה מסכנים את בריאותם של התושבים, אבל לאפשר להם במה שאנחנו יכולים להקל ברישוי, מה שאנחנו יכולים לתת לאנשים להגיע אליהם. אנחנו עומדים לצאת בקמפיין של אני קונה באריאל, כן, פה הרבה תנועה עכשיו, בוא, לא רוצה, אני עברתי פה, אין פה איזה היסטריה. התנועה היא פחות... בטוח שהחנויות סובלות מכה קשה. אין ספק, נכון, ולכן אנחנו נמצא באותו קמפיין שהתחלתי לדבר עליו, בקמפיין של אני קונה באריאל, להנגיש את העסקים לציבור. יש עסקים שהם ותיקים שלא כל כך בנויים לפורמט של טייקאווי ושל משלוחים. איך אנחנו כן עוזרים להם להגיע לציבור הזה, במיוחד לעסקים הוותיקים יותר? אולי דרך דרייבינג כזה, אוטו שיושבים בתוך האוטו והאדם מביא את המוצר ישר בתוך המכונית. תראה, אז עשינו, אנחנו נמצאים פה במגה אור אריאל, עשינו כאן שיתוף פעולה מאוד מעניין בין גוונים, החברה העירונית שאתה מכיר, עיריית אריאל וקרן אריאל פיתוח.
עשינו כאן קולנוע דרייב-אין, הנה קלעת לדעת גדולים. ברוך השם. סגרנו את החניון לטובת צפייה בסרט, הבאנו מסך ענק בתשוקרן על הקניון. הגיעו אנשים, היו משלוחים מהסושייה פה. יש פתרון לכל דבר. בדיוק. הממשלה אבל... לא מתסכים איתה, לא כרגע. אנחנו לא מתסכים איתה, אנחנו צריכים לעשות את הטוב. אתם רק דואגים שלכם יהיה נכון אתכם. אנחנו צריכים לעסוק בלהוציא את המיטב והמשבצת שלנו. לא, להגיד שמה, אנחנו רוצים שינויים, רוצים שהממשלה תשנה דרכה. זה תפקידם של אנשים אחרים. אני קטונתי, אני צריך להסתכל לתוך העיר יחד עם ראש העיר ולראות מה אנחנו יכולים לעשות בנגזרת שלנו. יש לנו ראש עיר שהוא שר החוץ של העיר. הבעיות לא בחוץ, הם בפנים. אנחנו פותרים אותם בפנים, לא בחוץ. יש בעיות אולי בחוץ, לא אנחנו מתעסקים בהם. בשביל זה יש ראש עיר באמת שעושה שם את העבודה בצורה מצוינת. הוא עושה? עושה, כן, ודאי. כשאתה מדבר איתי עם אלעד, אני צריך להסתכל פנים, אז זה התפקיד שלי. ולכן אנחנו מנסים ביוזמות כאלה, לראות איך אנחנו עושים כמה שיותר טוב לאוכלוסייה המקומית כאן. איך האוניברסיטה? אני מבין שזה גולת הכותרת, ואז אתה אריאל, היא הפנינה של אריאל. תראה, אני בוגר של האוניברסיטה הזו קודם כל, אז כבר יש לי מקום בלב לאוניברסיטה הזאת, לאגודת סטודנטים שגם בה הייתי חבר. אנחנו עכשיו בשנה הראשונה של בית ספר לרפואה שנפתח כאן, שזו בשורה עצומה למוסד הזה. זאת אומרת, זה אחד הדברים המשמעותיים שיש למוסד אקדמי בעולם להחזיק נכס כזה של הכשרת רופאים. הוא בא בעצם לענות על בעיה שיש בכלל מדינת ישראל של מחסור ברופאים. בהכשרה של רופאים אנחנו רואים את זה במיוחד עכשיו במשבר הקורונה, שטובה בנינו, טסים למדינות במזרח אירופה או בשאר מדינות העולם כדי ללמוד לרומניה. רפואה. והנה, עכשיו הם לא צריך להגיע רחוק, אפשר להגיע לאריאל כדי להיות רופא. אז זה מקור גאווה. ללא ספק, לגמרי. אתם ממש התפתחתם לעיר עם הרבה פנינים, פנינות כאלה ואחרות, עם מתנות נפלאות, הכל זרם, ועדיין אני אומר, איכשהו אתם לא מתרגשים, לא שאני לא מתרגשים, לא מנסים, אנחנו לא מפתצים את הממשלה. כרגע אנחנו עם המשבר, אנחנו בתוך תוכנו נפתור אותו בתוך העיר שלנו. בוא נפריד בין המשברים, אתה יודע, כמו שבן גוריון אמר, אני לא רוצה חלילה להשוות למשטרים אחרים, כן? אבל בפרפרזה לדבריו של בן גוריון, נלחם בקורונה כאילו לא הייתה ריבונות, ונלחם עבור הריבונות כאילו לא הייתה קורונה. זה סיכם, שמה, אלעד, עכשיו אמרת הכל. זהו, אמרת לי הכל. אבל אני חייב להגיד לך, עודד, הטוב עוד לפנינו, זאת אומרת, יש כאן עוד פנינים בעיר. רוב העיר, אני רוצה להזכיר לך, רוב העיר עדיין לא בנויה. השטח שיש לנו כאן הוא רק 3/4 עדיין פנוי, שאם הריבונות אכן תקרה, זאת תהיה בעצם פתיחה משמעותית לכל הטוב שיש לנו להציע לאחרי. אנחנו כבר יכולים לראות מכאן את השכונה החדשה שכבר נבנית, והיא הסנונית הראשונה בשביל פיתוח מסיבי ומשמעותי של העיר, שיכפיל, ישלש וירבע אותה לעיר של 100,000 תושבים. הרוב עוד לפנינו. אלעד, אתה רואה רק טוב, אתה במשבר קורונה ואין סיפוח, ואתה עדיין מספר לי על המון דברים טובים, זה אומר שאתה אדם מאוד אופטימי, ולמרות המצב אתה רואה רק את האור בקצה המנהרה. יש לך אפשרות יותר טובה, יש לך דרך יותר טובה? לא, באמת זה נכון. עוד רק תיקון לשוני קטן ברשותך, אני לא יודע למה עדיין קוראים לזה סיפוח. סיפוח זה תהליכים אנחנו מכירים עם מדינות אחרות שבאו, לקחו משהו שהוא לא שלהם וסיפחו אותו אליהם. אנחנו בין משהו שהוא כבר שלנו ועושים תיקון היסטורי, תיקון חשוב ביותר. נקרא זה תיקון, לא סיפוח. אנחנו מכילים את החוק הישראלי באדמה שלנו. אז שיקרה בקרוב ההכלה והתיקון הזה, לא נגיד תמיד יותר סיפוח. או, מצוין. שיהיה פה תיקון והכלה. גורף, בכל ערוץ 20 ובכל התקשורת הישראלית. אין יותר סיפוח. ואריאל תגדל ותפרח ותעבור ותנצח את הקורונה באחת. בעזרת השם. אמן, תודה רבה אלעד, כל הכבוד שלנו פה איזה צדיק יקר, רוצה להגיד כמה מילים, כי שאתה פה, עכשיו הפכנו למקור גדול פה באריאל, אז אנחנו מודים פה לאלעד, מצוינים שהוא מנכ"ל הקרן אריאל, שלום לך יקירי, מה שלוחה, הנה המיקרופון, בוא תציג את עצמך, כאילו הספקתי להכיר אותך. קודם כל שמח שאתה אצלנו באריאל עודד, אנחנו גדלנו, הילדים שלנו גדלו עליך. ברוך השם, גדלו טוב אני מקווה. אני גדלתי על עדן, גדלתי טוב, עם ה-MTV. עם הלדן זה עדיף, עדיף על עדן. אז אני יוסי חן, אני יור סניף הליכוד באריאל. כן. אני סגן ראש עיריית אריאל. והייתי בין אלה שהצביעו בעד החלת הריבונות במרכז הליכוד, אם אתם זוכרים, לפני כמה שנים. ברוך השם. מצפים, מאחלים לרגע אבל הזה. אבל אמרו בראשון ביולי ועברו כבר 19 יום, וסיפוח עין. אכן, אבל אני רוצה מפה דווקא לחזק את ראש הממשלה, ואנחנו בעד התוכנית, כפי שהיא מוצגת, אנחנו לא מתכוונים להכשיל חלילה את התוכנית. אנחנו בעד התוכנית. ואנחנו, כמו שאתה מציין פה עודד, אנחנו פה נותנים רוח גבית לראש הממשלה ולממשלת ישראל להכיל את הריבונות כפי שהיא. ואתה צודק, אנחנו ככל שהזמן חולף אנחנו נכנסים לחששות.
תשמע, יש נושא הרבה יותר גדול שכבש את הסיפוח, ועכשיו הסיפוח הפך ככה, בסוף העיתון אתה יכול לגרוא איזה, אולי איזה מאמר קטן. אני חושב שזה לא קשור אחד לשני. עם כל העניין של הקורונה, הקורונה תהיה איתנו לפחות עוד שנה לפי התחזית. כן. אני, ולנו יש חלון הזדמנויות, כן. עד הבחירות בארצות הברית. אסור לנו לפספס. אני פה מפה קורא לראש הממשלה, הוא צופה בנו. אדוני ראש הממשלה, להכיל את הריבונות באופן מיידי, כדי להמשיך לפתח פה את כל היישובים בשומרון, כדי להמשיך את הפיתוח של העיר אריאל. העיר אריאל מתוכננת ל-100,000 תושבים. כמה יש פה עכשיו? אנחנו כרגע עומדים על צד מעל 20,000. וואי, יש לנו, שיש עוד הרבה. יש לנו עוד 16,000 סטודנטים בעיר. יש לנו פה עוד, גרים פה תושבים סטודנטים שהם לא מעבירים את הכתובת לצערנו. אבל אנחנו פה נמצאים, כמו שאתה רואה, בתנופת בנייה, יש לנו אזור תעשייה מסגשג, יש לנו את כל הנתונים להיות עיר מרכזית במדינת ישראל, ולא לשכוח, אריאל היא בירת השומרון. איך אתם עוברים את הקורונה? איך אתם עוברים את המשבר הקשה הזה? ראש העיר אליהו שבירו מפקד על העניין, כמי שהיה קצין בצבא, הוא מפקד על כל הדבר הזה. אנחנו עוברים את זה בסדר גמור, עם כל הקשיים ועם כל הקיצוצים התקציביים. מה הקשיים? איזה קשיים כן קיימים? נתחיל מקושי תקציבי. ממשלת ישראל, היום מי שמנהל את המאבק בקורונה זה הרשויות, זה לא ממשלת ישראל, והם מצפים מאיתנו שאנחנו גם ניסע בעלויות. נותנים לנו פיצוי של מיליון שקלים, למשל היה עכשיו את הסיפור הזה של פטור לארנונה מעסקים, לעסקים מארנונה לשלושה חודשים, וזה נמשך גם לארבעה. רוב הסכום נופל על עיריית אריאל. עכשיו עיריית אריאל במצבה היום לא יכולה להרשות לעצמה להפיל על עצמה את התקציבים הרוצים האלה, ואנחנו מנפטים את הספינה בדרך לא דרך, ומקווים בסופו של יום שאנחנו גם נשיג את... אבל אני רואה את בעלי העסקים, באמת נענקים פה, הקניון לא מלא. תראה, אני אגיד לך עודד, הקניון אמנם לא מלא, אבל זה קניון מרכזי בשומרון, ויש קשיים. יש קשיים לעסקים, לא רק בקניון. לא, בכל מקום. לכלל התושבים. גם בתל אביב. בדיוק, זה בכלל ארצי, שיורד גשם, יורד על כולם, ואנחנו אנשים מאמינים. אבל אנחנו, מה שנשאר לנו זה לקוות לטוב, לקוות לימים יותר טובים. ואנחנו מחזקים את ממשלת ישראל, שתדע לנווט מלמעלה, ולתת... ותומכים. תומכים, חד משמעית. יש אבל אנשים שטוענים שהם לא מנהלים את המשבר הזה טוב, שהם כועסים, מפגינים, כועסים. יש איזה, איך אומרים, זה הכל טעון, ואתם באים פה ומחבקים אותם כאילו לא קרה דבר. אז אני בוא רוצה להפריד את המצב הפוליטי. בוא, כרגע אין לא ימין ולא שמאל. אני טוען שכשביבי, ראש הממשלה, מחלק מענקים, אומרים לו, למה אתה נותן? וכשהוא לא נותן, למה אתה לא נותן? אז מה מציעים? עכשיו, אם הוא היה הולך... חושב שביבי מחפש אותך, תסגור שלא יפריד לך באמצע השידור. חושב שקובע לך, אתה אומר דברים כאלה יפים, אני רוצה שתגיד עוד, תגיד עוד. תראה, מה שאני אומר, אם היו הולכים למענק דיפרנציאלי, אז היה צריך לעבור אותו בחקיקה, נכון. וזה היה לוקח חודשים בכנסת, ויכול להיות שזה כבר היה מהבית היד. גם אני, כמו כל עם ישראל, רוצה שיתנו לנכים, שיתנו לאזרחים הוותיקים, ואנחנו גם פועלים בכנסת ישראל, מול כל שר ומול כל גורם שנוגע בעניין הזה, כדי לדאוג, ובאמת פה אני רוצה לנצל את הבמה הזו, וכל אותם שרים, חברים שלי שרואים אותנו, וחברי כנסת, ראשי ועדות, תיתנו מענה לנכים, תיתנו מענה לאזרחים הוותיקים, תיתנו מענה למטופלי הרווחה. אבל עכשיו, כרגע, שואלים אותך, יש טיפול נכון לקורונה, כן או לא? יש טיפול נכון בנסיבות הקיימות. הקורונה הזו נפלה עלינו, זה דבר שנופל פעם במאה שנה. אף אחד לא יכל להתכונן לזה. ועם כל זה שאנחנו לא מוכנים לזה, עדיין מדינת ישראל במצב טוב. גם מבחינת התחלואה, גם מבחינת הזרמת... אבל מבחינת הכלכלה, אנשים קורסים. גם מבחינת הכלכלה, אני אומר לך, אנשים קורסים, אני לא הייתי מתבטא בעניין של קורסים. בוא נחלק את זה. קודם כל, השכירים מקבלים מענה. כל השכירים מקבלים מענה. אוקיי, מה עם העצמאים? העצמאים. גם לגבי העצמאים יש כל מיני תוכניות. יש חלקם שחד משמעית נפגעים. יש המון שנפגעים. וליבי ליבי עם כל אלה שנפגעים. ואני חושב שצריך לתת להם מענה. אבל אתה רואה את הכעס בטלוויזיה, את ההפגנות, את הרגש שיוצא החוצה. עודד, אני מבין אותם. תאמין לי שגם אם אני רואה, אתה יודע, אומרים, כל המציל נפש אחת, כאילו הציל עולם ומלואו. גם אם אני רואה אדם אחד, ותאמין לי, אני ביום יום נמצא מול מטופלי רווחה ומול הקשיים, ועיריית אריאל בראשות ראש העיר. מטפלים יום-יום באנשים עם בעיות. אנחנו יום-יום עובדים בכיבוי, ומטפלים כמו כיבוי שריפות. מטפלים ומשתדלים ועושים מאמצים, ונענקים, אבל
עדיין אין מה לעשות, צריך להמשיך וצריך להתמודד וצריך לדאוג לתושבים. ואני חושב שממשלת ישראל עושה את זה די טוב, וכמובן שיש עוד מה לעשות, תמיד יש מה לעשות. ומי שזוכר ומי שהזיכרון שלו קצר, רק לא מזמן כשהיו הפגנות הנכים, דיברו על זה שחסר 4 מיליארד כדי לתת את להגדיל את הקצבה, מי שזוכר. היום כבר מדברים על הזרמה של 200 מיליארד שקל. פתאום מצאו 200 מיליארד שקל להזרים לתושבים. ואני אומר, זה בסדר. תזרימו לכולם, תנו למי שצריך. ואני מאמין שעם הזמן, ככל שיחלוף הזמן, גם הממשלה וגם השרים, הרי עברנו 3 מערכות בחירות. זה לא היה קל. זה לא קל לעבור 3 מערכות בחירות. ואולי תהיה עוד אחת. הכל יכול להיות. אנחנו רואים גם מה קורה בממשלה. הממשלה היא לא הומוגנית. יש להם בעיות על בסיס יומי. גם היום שמעתי שהיה ויכוחים בממשלה. אולי זאת הבעיה, אולי זה שיש פה איזה חיבור של בשר וחלב שלא מצליח להיות בצלחת אחת? בהחלט יכול להיות, אבל זה מצב נתון עודד. זה המצב, זה מה שהעם בחר, ועם זה צריך להתמודד. אני גם אומר שצריך כרגע לא ללכת לבחירות. אסור לנו ברגע הזה ללכת לבחירות. צריך לחרוק שיניים. גם אנחנו, גם הצד השני, כל השותפים לממשלה צריכים לחרוק שיניים. ולעבור את התקופה ביחד. בסך הכל אנחנו צריכים את כל הכוחות כדי לעבור את התקופה הקשה הזו. יהיה בסדר. אנחנו מקווים, בעזרת השם, יהיה בסדר, ואנחנו שמחים שאתם פה באריאל. אמן. העיר אריאל, בירת השומרון, ואנחנו עוד נמשיך להביא אתכם לפה. מה, נבוא לפה כשיש כבר אחרי הסיפוח, והקורונה כבר עברה, ופה אנשים לא רק בונים פה, לא שכונה אחת, 20 שכונות. ופה אני רוצה לנצל את הבמה גם להזכיר לראש הממשלה את אזור התעשייה שלנו, זה כרגע נמצא אצלו על השולחן, להרחיב אותו. אמן. ואנחנו מקווים שאנחנו באמת נבוא לימים הרבה יותר טובים, אבל אנחנו אנשים מאמינים ויהיה בסדר. אמן, תודה רבה לך. תודה, תודה לכם. תודה, תודה, תודה. אנחנו רוצים להפסקה קצרה של פרסומות, מיד נחזור עם עוד מרואיינים והרבה הפתעות. אל תלכו לשום מקום. חזרתם אלינו, אנחנו כאן בשידור מיוחד, שידור חי בערוץ 20 מאריאל, הקניון אריאל, המקסים כאן מאחוריי, אנשים עוברים ושווים, ואני נמצא כאן עם אלי, שאתה מנהל רכז הביטחון פה בכל האזור. כן, של אריאל. אתה באמת נראה מאוד ביטחוני, אתה פה הולך עם גוקי טוקי, אני לא הייתי מתעסק איתך. יש לך כאן גם שרשרת עם סמל של אריאל. אתה ממש... כן, אני מהמשפחות הראשונות פה. פטריוט אמיתי. נכון. אתה הגעת הראשון לתקופת רון נחמן, זכרון לברכה. כן, אנחנו מה-20 המשפחות הראשונות, הגעתי לפה בתור נער, ומאז אני פה. מאיזה סיבה? אידיאולוגית, כמובן. כמובן. כן. כי היום לא כולם באים פה לגור מחיה אידיאולוגית, אתה יודע. זה נכון. אבל אנחנו בתקופה ההיא, כן. והייתם החלוצים, והנה תראה מה קרה. מדהים. ואתה גאה בזה. מאוד. ומה עם הסיפוח? תראה, הגיע הזמן. הגיע הזמן. אנחנו תושבים סוג ב'. כשכולם נהנים מהחוקים של ארץ ישראל שמחוקקים בכנסת, אנחנו לא מקבלים אותם. הם עוברים עיבוד בפיקוד מרכז על ידי יועצים משפטיים. אנחנו נפגעים בסוף. אנחנו רוצים ליהנות מאותם חוקים כמו כל אזרחי מדינת ישראל. יפה מאוד. טוב, זה אני מבין, אבל נראה לך שזה יקרה, כי זה קצת, אנחנו רואים שזה קצת נשכח הסיפור הזה. לפעמים כך אני מרגיש. תראה, אני מאמין שזה יקרה, אני בטוח שזה יקרה, אנחנו הולכים לכיוון הזה. עכשיו באיזה שנה? אוקיי, אז יכול להיות שזה ייקח עוד כמה חודשים, אבל אני בטוח שהדברים האלו יקרו. אנחנו חייבים את החוקה ישראלית על היישובים ביהודה ושומרון, ואי אפשר אחרת, זה כבר בלתי נסבל שאנחנו יוצאים אזרחים סוג ב' בגלל שהחוק לא חל עלינו, אלא רק צווי אלוף. בגלל שאתה מעונה על הביטחון כך, אז בוא ספר לי איך המצב הביטחוני באריאל, מה זה אומר? תראה, סך הכל אריאל היא נחשבת לאחד הערים הכי בטוחות בארץ. אתה אומר את זה ברצינות? אני אומר את זה על סמך סקרים שמשטרת ישראל עושה עם תחושת הביטחון של התושבים. ואריאל היא בלבל הכי גבוה שאפשר. עד כדי כך. כן. והתושבים נהנים פה מתחושת ביטחון מאוד גבוהה. וגם מהמרכיבי ביטחון שאני מכיר שיש סביב העיר, אז בהחלט אנחנו העיר הכי בטוחה אתה, בארץ. אתה מרוצה מהביטחון. לא בגלל שאתה קשור לזה. הביטחון זה משהו שצריך כל הזמן לעבוד עליו ולייצר אותו. זה לא משהו שעשית פעם ונגמר.
אבל בהחלט אריאל עיר בטוחה והתושבים מרגישים פה בטוח. יפה. מה דעתך על מצב הקורונה פה באריאל, ואיך, מה צריך, איך, איזה שינויים צריך לעשות כדי שהדבר ישתפר לכולנו? תראה, מבחינת הקורונה זה רק משמעת של התושבים, של האזרחים. והם ממושמעים, שמעתי. באריאל כן, ואני הייתי רוצה שיהיו ממושמעים בכל מקום בארץ, ואז נצליח לעצור את הגל הזה. אבל יש פה כאב באריאל, אתה רואה את הזעקה, את הבעיה הכלכלית שהבעלי עסקים מספרים עליה? כן, אנחנו חשים, יש הרבה מאוד מובטלים, יש הרבה מאוד אנשים... כמה מובטלים, אתה יודע, תגיד מספר? אני שמעתי על מספר של 3,000 מובטלים בעיר. מתוך כמה? 18,000? מתוך... לא, 18,000 זה 20,000 תושבים, נניח מתוך 8,000, זה המון. זה המון. זה המון, כן. כמעט, זאת אומרת, יש לנו פה איזה שליש כזה שהוא מובטל. כן, כן, כן. יותר משליש. ו... אז זה לא טוב, המצב לא טוב, במיוחד שאנחנו התחלנו את הקורונה עם אחוז האבטלה מאוד מאוד נמוך באריאל. כמה היו לפני הקורונה? היינו כמעט, אפסי, כמעט אולי 3% או משהו כזה של אבטלה. עכשיו אנחנו 33%, זאת כן, יותר. כן. זה ממש מטורף, אז איך, איך כן. זה משפיע על החיים בעיר? יש פה כל מיני עמותות שמסייעות לאנשים מבחינת מזון, אנחנו עוזרים פה לאנשים, אני גם מתנדב בתחום הזה. אתה נראה בחור שמתנדב. כן, משפיע. תודה. אז מה, לדעתך הממשלה לא עושה נכון מספיק שהדבר הזה קורה? יש פה איזה בעיה או ש... אני לא יודע מבחינת הממשלה. אני חושב ש... סך הכל הממשלה די נתונה באיזשהו מצב חדש שאף אחד לא יודע איך לאכול אותו. ואם פעם אמרו שהמשטחים מדבקים, אז היום יודעים שהמשטחים פחות מדבקים. כל פעם יש פה ניסוי ותהייה. לא, אבל אנשים שזועקים ללחם ולפרנסה ולמשכורת. אז אני מאמין שהכסף שעכשיו שוחרר לאנשים ישפר את המצב. מבחינת פרנסה, אי אפשר לדעת מה יקרה. התיירות נפגעה, הסעות נפגעו, המון תחומים נפגעו. ולא יחזרו בקרוב. לפי הממשלה זה לפחות שנה. איך אתה מחזיר 3,000 אנשים לעבודתם או מנסה להחזיר להם את הפרנסה? זה מטורף. זה פה באריאל, אתה יודע, אבל אני מסתכל על כלל הארץ, זה מטורף. זה מספרים מטורפים שאני מקווה מאוד שהמצב ישתפר. אבל אתה לא תולה את האשמה בראש הממשלה או בממשלה, אתה אומר, זה משהו עולמי, זה כלל עולמי, זה מכה שנפלה לכולם, וזה כרגע... בהחלט. בעיה של כולנו, וכולנו צריכים להתעסק איתה. כולנו צריכים, החזקים צריכים לסייע לחלשים יותר, ערבות הדדית, מדינת ישראל מכירה את הנושא הזה של ערבות הדדית במצבי לחץ. כל הנושא הזה של הפגנות, זה זר לי מאוד. למה? כי אנשים כועסים, אין להם מה לאכול, אין להם פרנסה, הם באים ואומרים, חבר'ה, תשנו משהו, הם זועקים מדם ליבם. אני מבין את המחאה, את הסיבה למחאה, אני לא מסכים איתם. למה? מסיבה אחת פשוטה, לא, הממשלה גרמה למצב הזה, המצב הזה נגרם כתופעת טבע, הקורונה הזאת נכפתה עלינו, תאר לעצמך, הייתה עכשיו רעידת אדמה, וחלילה 50% מהבתים היו נפגעים במדינה, אז מה, גם הממשלה אשמה? זה תופעת טבע. אנחנו מתמודדים פה עם תופעת טבע, ואנחנו... אבל יש טענה שהניהול של המשבר לא מנוהל טוב. יש טענה שיש סגר לא הכרחי, שלא בדיוק, לא מלומדים מהסגר. בין הגל הראשון לגל השני לא עשו מספיק שיעורי בית. גם הכסף שניתן, ניתן לכולם, במקום לתת אלה שצריכים אותו באמת. יש המון שאלות לא פשוטות שאנשים זועקים, והם כן קשורים לממשלה, לא לאו דווקא למכת הטבע שאתה מדבר עליה. תראה, המצב הזה הוא מצב מאוד מאוד חדש, ולהפיק לקחים ממרץ עד עכשיו, אני לא חושב שזה מספיק זמן כדי שבאמת האנשים, המומחים יצליחו ללמוד ולבוא ולהגיד לך אילו סדר הפעולות שצריך לנהוג במצב כזה. זה משהו חדש שלא היה קיים בעולם לפני כן. העולם לא התמודד עם דבר כזה לפני כן.
ולכן אני בהחלט אני חושב שאנשים צריכים להבין שזו תופעת טבע וצריכים אני חושב ש פרנסתו, מה הוא צריך לעשות? אני יודע שבמקומות בהם שהיה אסונות טבע אנשים במקום ללכת להפגין אחד נגד השני נתנו כתף אחד לשני, עזרו אחד לשני כדי לצאת מהמצב הזה. ללכת להפגין זה לא מה שיפתור את הבעיה. מה שיפתור את הבעיה זה שאחד יסייע לשני כדי לצאת מהמצב הקשה אולי הזה. אולי גם וגם. המחאה לא תעזור. למה? להם, כי המקשיבים רואים את הזעקה אנשים, וזה משפיע על ההחלטות של הממשלה. אוקיי, עשו זעקה, פתחו את המשק. פתחו את המשק, התחילה הדבקה המונית. עכשיו עוד פעם רוצים לסגור. אני חושב שצריכים לתת לממשלה לנהל את העניינים, והאזרחים צריכים לסייע אחד לשני. הממשלה לא יכולה לפתור את כל הבעיות. אנחנו צריכים כאזרחים לסייע. בוא ניקח דוגמה מהיפנים. היפנים שהיה להם את האסון צונאמי, מי שסייע שם הכי הרבה זה האזרחים אחד לשני. הם לא ציפו בכלל לסיוע ממשלתי. למה אנחנו פה בארץ, שאנחנו כל כך מתורגלים באסונות ובמקרים קשים וזה, וידענו לתת סיוע אחד לשני, למה עכשיו אנחנו לא עושים את זה? אז אתה אומר, עזרה הדדית, לעזוב את הטירוף של ההפגנות, שבייחוד שאולי גם הם לא הפגנות רגילות, אמרו להם הפגנות פוליטיות, הבנתי שאתם טוענים. מן הסתם. אתה אומר, לעזוק יותר בעזרה, פתרון הבעיה פחות להתלונן. כן, בהחלט. טוב, מה עם האוניברסיטה פה? אתם מאושרים לגביה? זה כן. האור של אריאל. כן, זה הגאווה של אריאל. זה אחד הגאוות, יש לנו כמה רגליים שעליהם מושתתת העיר. אחד מהם זה האוניברסיטה, יש לנו את תחום התיירות, יש לנו את תחום התעשייה, ויש פה תושבים נהדרים. נכון, ויש פה ביטחון נהדר, ואתה נהדר, תודה רבה שהיית איתנו, ודיברת וסיפרת לנו, ותמשיך לבוא להריל, לבקר אתכם. בשמחה. אחרי שיהיה סיפור, ואחרי שהגורלה תיגמר כבר. תבוא לסיור. ואני אבוא בשמחה, תודה רבה. אנחנו מודים לך מאוד מעומק הלב, ואנחנו עכשיו נקרא לעוד איזה מוריין אחד שביקש לדבר כאן באריאל, ולהחליף את מקומך. אנחנו רוצים גם לדבר כמה שיותר אנשים שיביעו דעתם, ולספר לכם על היום הגדול, יאללה, כאן באריאל, איתך יקרי, בוא תציג את עצמך. מה נשמע? בסדר, מה שלומך? תגיד אתה. ברוך השם. שמך בישראל? עמי רצון. או, מלא רצון. כן. ואתה גר באריאל? לא. אז מה אתה עושה פה? אני עכשיו אוכל עם אשתי 23 שנות נישואים. דווקא באריאל, באת לאריאל, איפה אתה גר? הר ברכה. אז באת מהר ברכה לאריאל כדי לחיות לא פה? לא רחוק. כמה זמן? אנחנו באוטובוסים נוסעים בערך חצי שעה. כי מה, פה יש מסעדה טובה, מה? כן, בהר ברכה אין מסעדות כל כך. אז באריאל יש. אנחנו באים לאריאל, כן. באים גם לחזק את המלצרים ואת המסעדה. לך תדע מתי יסגרו אותה. ביום שלישי. אנחנו צריכים כל דבר לחשוב על השני. אני בוא נגיד לך, ביום שלישי יסגרו אותה. אז זהו, אז אנחנו קנינו יותר. אבל ליבי ליבי. נגדיר את זה ככה. וגם אני אגיד לך, היה לי גם אותו סיפור. הבת שלי, אני אומר עכשיו בלועזי שיבינו, בשביעי לשביעי, היא התחתנה, קבענו 300 איש, ירד ל-250 איש, בחמישי לשביעי הורידו, תחשוב, יומיים לפני כן, הורידו ל-50 איש. וואי. תוך יום, שום בעיה. הכל בשמחה. דבר שהוא בחירה, אני אתמודד. דבר שהוא לא בחירה, אנחנו זורמים הקדוש ברוך הוא. תוך יום, סגרנו. אתה מקבל הכל באהבה. כן, ברוך השם. כלומר, יש את ההתמודדות. צריך להשתפר, צריך לתקן. אבל אני רואה שורה התחתונה, צריך לראות את הדברים בטובה. יפה מאוד. בכל דבר אפשר לראות בצד כזה ובצד כזה. אני מעדיף לראות את הדברים בצד החיובי ולסמוך איתם. לסמוך? וזה, אבל כן. איך אפשר לסמוך עם קורונה כזה, שאנשים אין פרנסה, אין להם מה לאכול, חלקם, אין להם חלט, יש להם מחלה, אולי גם הבריאות קצת התקלקלה. אני מבין. אני אומר, מספיק להסתכל אחורנית לתקופות הקשות של עם ישראל, להבין שאנחנו במצב טוב. הכל יחסי בעולם הזה. אנשים לא מרגישים ככה, אתה יודע? אני מכבד את הרגשה שלך, זה נפלא. אבל אנשים מרגישים פחד קודם כל להידבק. אנשים מרגישים שאין להם כבר את העבודה שהייתה להם. יש להם מחסור בכסף. אנחנו היינו בבית, אנחנו 12 נפשות, אז חגיגה אצלנו. טוב, אני בכלל חיית בית, אני אוהב את הבית. זאת אומרת, גם ככה אני בבית, כולם ביחד. אני עובד בבית גם. מה אתה עושה?
אני מתעסק בדריכלות ויועץ מיגון. כן? כן. תוכניות לאישור פיקוד העורף. אוקיי? כן. ואני אוהב את הבית. אני אוהב את הבית, האישה, את הילדים. בשבילי כלומר, בשבילי, להיות סגר בבית עם הילדים. בלב אחרי זה קורה. כן, אני אוהב את הדברים האלו. אתה מגיע לילדים. אבל אתה מבין את הכאב של האחרים שלא רגילים אני מאוד בבית. מבין. אני רוצה להגיד שהעצמאים כאן, וגם אני עצמאי, אני ציפיתי ליותר להתייחס אליהם, כי הם בונים את כל הכלכלה, העצמאים. והשאירו אותם בצד, ולגחמות. אז יש לך ביקורת לממשלה? תמיד אפשר להיות יותר טוב. צריך רק לחשוב. אבל עדיין, אתה יודע, יש טענה שהעסק לא מנוהל טוב. אז צריך לחשוב, איך עושים בצורה יותר טובה? אני בעד. בסדר, יש הפגנות, רוצים לשנות, רוצים להחליף, לשנות. אני גם בעד להפגנות. אנשים, תן לאנשים להתבטאות. נו, אז הכל בסדר. אנחנו צריכים להיות פתוחים, אנחנו נותן ביטוי לכל אחד. אתה, למה אתה לא מפגין? אני? כן. תשמע, אני בארבעה מפגין ליישוב ארץ ישראל. אתה מבין? למה אתה מסתף להפגנות בתל אביב? כי אני בדרך כלל לא כל כך מגיע להפגנות, אבל יש הפגנות שאני מזדהה ויש הפגנות שאני לא מזדהה. עם ההפגנה הנוכחית אתה מזדהה? אני לא יודע, הרוח שם נושבת, קודם כל הפוליטיקה אני שומע, ואני רואה שיש גם רוחות שמפנים את זה לכיוונים פוליטיים שלא בכיוון שלי. וזה אתה לא אוהב. ואת זה אני לא אוהב. אבל מה, ברור לך ספק שאנחנו צריכים שינוי, אנחנו צריכים מנהיגות שמשתף. ירקת עליי עכשיו, איך הקורונה אני מקווה, אבל... לא, סליחה. לא, ואתה עם המטרה? יש לי מסלחה פנימית. אין שום בעיה. אני מסביר... שאנחנו צריכים מנהיגות שמשתפת, מאחדת ומתחשבת. וזה מה שיש לנו כרגע? זה מה שצריך שיהיה לנו. עזוב עוד מה שצריך, אתה דבר איתי בסיסמאות. אתה נראה נחמד כזה, מחייך, הכל טוב, נפלא. תכלס, יש לנו כרגע מנהיגות כזאת? המנהיגות צריכה להשתפר בצורה משמעותית ביותר. צריך להחליף אותה? תן לקדוש ברוך הוא לעשות את שלו. מה אתה? יש את הדמוקרטיה. אתה רוצה להחליף אותה, יש לך ביקורת, יש לך בעיה. בוא נגיד את זה ככה. או שאתה אומר לא, אני סומך על הראש ועל המנהיג, יהיה בסדר. אני, שורה התחתונה, אני חושב שהמנהיגות צריכים להחליף אותה מזמן. נגדיר את זה ככה. הנה, אתה אומר, אתה התחלת לדבר? לכל דבר יש את התחלה. התחלת לדבר? תקשיב, לכל הדבר יש התחלה וסוף. אבל אם הקדוש ברוך הוא, בכל אופן, נותן לביבי את האפשרות, יש סיבה. אני זורם עם הקדוש ברוך הוא. הבנת? דבר שהוא בחירה, אני מביא את הכל שלי. אבל במקום שאין בחירה, אני זורם עם הקדוש ברוך הוא, ומתוך זה מנסים לתקן את המציאות, ולסמוך מתוך המציאות, לראות את הדברים הטובים. טוב, אז צריך ללכת איתך, כי אתה אומר דברים בסך הכל בסוף, שאתה אומר, בוא נזרום עם מה שיש. לא, אמרתי, עושים את ההשתדלות. עושים את ההשתדלות, אבל מה שמגיע, אני אקבל בשמחה. אז מה ההשתדלות? לנסות למצוא עבודה לאנשים, לעזור אחד לשני. כן, ברור. להביע, לשפר. כן, אתה רואה, אני עבדתי עם אשתי, אמרנו, בוא נחזק אותם, גם יום נישואים, מסעדות, מלצרים, נביא גם טיפ טוב, שלם פרנסה טובה. בעזרת השם, אני בגלל הסיפור, אני לא אופטימי, נגדיר את זה ככה, אבל... אתה לא אופטימי? לא, אני אופטימי בגדול, אבל במנהיגות הזאת, אני חושב שהיא לא תבוא לידי ביטוי, אבל יבוא היום ויהיה סיפוח באבו אבו. יאללה, טוב, תקראי שיהיה בהצלחה, תודה רבה לכם, לכל עם ישראל, אוהב אתכם. להפסקה קצרה, ונחזור עם עוד אנשים בעניינים, אל תלכו לשום מקום. אנחנו כאן, שידור חי, ערוץ 20, באריאל, מאחורי קניון אריאל. ועכשיו, סוף סוף, יש לנו את הזכות ואת הכבוד ואת העונג לדבר עם הראש, עם המנהיג, עם ראש העיר של אריאל, אלי שפירו, מה שלומך? ערב טוב, עודד, ערב טוב לצופים. אצלי, תמיד טוב. איך אתה עושה את זה? איך? גם אני רוצה להגיד את התשובה הזאת לכולם, שואלים אותי, שואלים, אצלי תמיד טוב. בכל זאת, המצב, אי אפשר להתעלם ממה שקורה מסביבנו, אלי. אי אפשר להתעלם, אבל אם אנחנו נבכה... זה לא ישפר את המצב. ואם אתה תגיד תמיד טוב, ואם אתה תהיה אופטימי, יהיה טוב. ולכן אני אומר, תמיד טוב. אלי, וזה אני מסכים איתך. קודם כל מתחיל עם הסיפוח, תשמע, אני רציתי כבר לשבת פה איתך, תכננו, שכבר נהיה אחרי זה, כבר בראשון ליולי, לחגוג את הסיפור הזה. אתה דורך לי על יבלות. ואתה, תראה, אני פה ב-19 ביולי, 19 אחרי, ופתאום הסיפוח נשמע כמו איזה משהו רחוק, שדיברו פעם מזמן בשולי החדשות. אני אגיד לך, אתה דורך לי על יבלות. אבל קודם כל אני לא אוהב את המילה סיפוח. תיקון, הכלה. כן, סיפוח זה לספח איזה משהו שהוא לא שייך לך.
אבל ארץ, אדמה הזאת כאן, חבל הארץ הזה הוא אדמתנו, הוא ארץ מולדתנו, כאן הסתובבו אבותינו, פה ממש קרוב אלינו בכיפל חרס, זה קבר יהושע בן נון, ובחלק המזרחי יותר אלינו זה שילה, שהייתה עיר הבירה של ישראל, ולכן צריכים להכיל את החוק הישראלי על היישובים ועל השטח ביהודה ושומרון. זורם איתך, האכלה. אבל הנה, גם האכלה, הלהכיל הזה לא קרה. אתה יודע, לפעמים אנחנו יורים לעצמנו ברגליים. ולצערי הרב, היו התנגדויות גם מתוך ראשי הרשויות במועצת ישע. לא כולם, חלקם. אני חושב שראש הממשלה היה צריך לעבוד בצורה קצת אחרת. פחות לדבר ויותר לעשות. ולהעלות את זה להצבעה בזמן שהוא הבטיח שיעלה להצבעה ולהכיל את הריבונות, ואם לא היינו עושים מזה רעש כל כך גדול, אולי באמת היינו מצליחים לעשות את זה, כי זאת הזדמנות, ואני עדיין אומר, זאת עדיין הזדמנות שאסור לנו לפספס אותה. אתה יודע, זה פעם ראשונה בהיסטוריה שבה בעצם רוצים לתת לנו, והצד השני צריך לעשות צעדים, צעדי בוני אמון. עד היום אנחנו נדרשנו כל פעם לעשות צעדים בוני אמון, והפלסטינים קיבלו את הדברים מראש. וזו פעם ראשונה שבעצם באו ואמרו, נחיל את החוק הישראלי, נחיל את החוק הישראלי. הפלסטינים יצטרכו להוכיח שהם מכירים במדינת ישראל, מכירים בירושלים, בירתה, בירושלים המאוחדת. משנים את שיטת החינוך במערכת החינוך שלהם על מנת לחנך לשלום ולא למלחמה, לפרק את המחבלים מנשקם ולהפסיק לשלם תשלומים ל... זאת אומרת שזאת הזדמנות אדירה מבחינתנו להתחיל את התהליך הזה ולתת לתושבים שכאן נמצאים וכאן גרים, דרך אגב בכל יהודה ושומרון, את מה שמגיע להם, כי אנחנו אזרחי מדינת ישראל, והחוק כאן שונה מ... החוק שנמצא בתוך תחום הקו הירוק. ומגיע לנו שהחוקים שלנו כאן יהיו בדיוק אותו דבר. שווים, שווים. בדיוק, שווים. אז אני מקווה שזה יקרה. בינתיים בוא נדבר. אני סיפרו לי שיש כאן 3,000 מובטלים. תראה. בתוך 8,000 זה נראה לי הרבה. לא, קודם כל אני חושב שיש טעות ואין כאן 3,000 מובטלים. ואני רוצה להגיד לך שאריאל לפני הקורונה הייתה במקום מאוד גבוה. אחוז המובטלים אצלנו היה מאוד נמוך. זה נכון. והוא היה מתחת לממוצע הארצי. נכון. אבל עכשיו... גם היום, אחוז האבטלה בעיר אריאל יותר נמוך מהאחוז הארצי. ואנחנו צריכים לראות איך הממשלה עוזרת בעצם לעסקים, כמו העסקים שנמצאים כאן, במרכז המדהים הזה של המרכז של רמי לוי. בהחלט, אבל אני רואה שהקהל לא מפוצץ את החנויות. לא, אנחנו צריכים לזכור, אנחנו צריכים לשמור על הכללים. הכללים אומרים לשמור מרחק, לשים מסכה, כל הדברים האלה, ואם תסתכל מאחור, אתה תראה ששומרים על הכללים, ואנשים מגיעים. ובאים, אנשים מגיעים? אנשים מגיעים. מה שצריך לעשות, זה לדאוג שלא יסגרו. לדאוג שישאירו את זה פתוח. אבל הולכים לסגור. לדאוג שיאפשרו, אני מקווה מאוד, שכשיקבלו את ההחלטות, ההחלטות יהיו על בסיס נתונים. והנתונים מראים שההידבקויות במקומות האלה הם לא באחוזים גבוהים. ואנחנו, גם הנבחרים וגם הציבור כולו, צריך באמת לשמור על הכללים כדי שלא נמשיך להידבק ולא נגדיל את המגפה הזאת. אתה יודע, כשמדברים על לשמור על הכללים, כשאתה מסתכל כאן ואתה רואה את השמירה על הכללים, כשאתה מסתובב בעיר, אתה רואה את האנשים מסתובבים עם המסכות. אני הגעתי לכאן, ראית, אני נמצא עם מסכה. זה יביא לפתרון, וזה ימנע את התפשטות המחלה. אתה מאמין שהמבוטלים האלה וכל חוסרי העבודה יחזרו חזרה, ויחזרו לעבודה שלהם, והמצב יחזור לקדמותו, כמו שהוא היה לפני הקורונה? אתה יודע, אני איש אופטימי מטבעי. זה הבנתי כבר מההתחלה. ולכן אני מאמין שבסך הכל הכללי,
בסך הכל הכללי, אנשים יחזרו חזרה לעבודה שלהם. מה אתם עושים כאריאל כדי שזה יקרה, שהמצב ישתפר? מעבר לבעיות של הממשלה, שאתה אומר שהם צריכו לתקן את דרכה. אנחנו פתחנו את הבית ספר של קיץ. אנחנו פתחנו קייטנות לילדים בגני ילדים, כדי שההורים שלהם יוכלו ללכת לעבוד. יפה. אנחנו נלחמים בכלל, גם מרכז השלטון המקומי, שימשיכו להשאיר את אותם דברים פתוחים, כדי באמת לאפשר לתושבים, לאנשים ללכת לעבוד ולחזור חזרה למעגל העבודה. הממשלה צריכה לראות איך היא מפצה את בעלי העסקים. אתה יודע, ההחלטה של הממשלה לשחרר שלושה חודשים, לתת פטור של שלושה חודשים מארנונה לבעלי עסקים, אנחנו שותפים מלאים לכך. אתה יודע למה אנחנו שותפים? זה על גבכם בסוף. אתם איזה משהו שם? כי הממשלה מתייחסת לפני שנתיים, כמה גביתי את הארנונה, והם יוצאים מתוך נקודת ואצלי, אנחנו פתחנו מרכז חדש ליד האוניברסיטה, מדהים, ויש לי פארק תעשיות אריאל מערב, שצמחו בו עוד כמה מפעלים, שלא לוקחים אותם בחשבון, והפיצוי שאני מקבל מהממשלה, יחסית למה שהייתי צריך לגבות, יש פה הפרש של 1,200,000 שקל. וזה הרשות תורמת בעצם, וואו. בסופו של דבר, למען אותם בעלי עסקים, כדי שהעסקים יצליחו לשרוד, ימשיכו לעבוד. ואני חושב שזה באמת מגיע להם. אני חושב שאנחנו, כולנו ביחד, גם הממשלה וגם הרשויות, צריכים לראות איך אנחנו עוזרים לאותם בעלי עסקים על מנת לשרוד, וברגע שהם ישרדו, וברגע שאנשים יגיעו לעבודה, המצב יחזור חזרה להיות כמו שהיה לפניכם. אמן ואמן. כבוד ראש העיר, אני מאחל לך את כל ההצלחה שבעולם. תודה רבה. תודה רבה לכם. אני מברך אותך על פעולך. תמשיך להיות אופטימי, והלוואי וזה, איך אומרים, נחזיר את הרע ליושנה, וכל הבעיות ייפטרו. אני אומר, העיר הנפלאה הזאת תמשיך לשגשג כמו שהיא שגשגה לפני הקורונה. אנחנו, דרך אגב, לפני הקורונה משגשגים, אנחנו עכשיו משגשגים, ואנחנו נמשיך ונשגשג. אנחנו בונים פה, הנה, בדיוק בגבעה הזאת, כאן, שכונה חדשה של 839 יחידות דיור, שחלק גדול ממנה זה מחיר למשתכן, שזה עבור זוגות צעירים. והעיר הזאת תגדל ותצמח, והיא תגיע בעזרת השם ל-100,000 תושבים. אמן. והיד עוד נטויה, ואיך אומרים, ביחד נעשה ונצליח, אז ביחד נעשה ונצליח. ואני יכול להוסיף לומר שהופעתי פה כמה פעמים ביום העצמאות, והקהל והצופים, ואנשים שהקיפו את הבמה, היו קהל נהדר, אנשים יקרים, טובים, מאוחדים, אוהבים, משפיעים. יש לנו תושבים מדהימים. וזה באמת מיוחד לאריאל. יש לנו תושבים מדהימים. אז אני דרך אגב, בהזדמנות הזאת, אני רוצה גם לחזור ולקרוא לתושבי אריאל, לשמור על הכללים, על מנת שנשמור על עצמנו, לשים מסכה, לשמור מרחק, ולהימנע מתקהלויות. אלה בעצם הדברים שבסופו של דבר ישמרו עלינו, ויאפשרו לנו לצאת מהמשבר הזה כמה שיותר מהר. אמן ואמן, תודה רבה לך, כבוד ראשי, תודה רבה רבה. איך עושים ככה היום? ככה, ככה, מלא. מלא. תודה רבה. תודה רבה לך, ואנחנו רוצים עוד, יש פה עוד הרבה קהל ואנשים יקרים ותושבים שרוצים להביע דעתם ולספר את סיפורם, ואנחנו עכשיו רוצים לקבל עוד אדם יקר שעומד כאן לידינו ורצה לדבר איתנו. אנחנו נזמין אותו כאן, אולי אתה מכיר אותו, אלי? בוא. אתה מכיר אותו? בוא, שב, שב. תמיד אנחנו מכירים והכל כן. טוב. כן. בואי יקירי, מה שלומך? מצוין, תציג, מצוין. תציג את עצמך לפני ככה סיום. נעים מאוד, לי קוראים דור חרלאפ, יושב ראש חזון לאומי, המרכז למנהיגות ציונית. יפה. מילה על המצב באריאל? אני לא מאריאל. אני מרגיש תחושות... מבקר באריאל. כן, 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 מבקר פה באריאל את חברי, מנכ״ל קרן אריאל לפיתוח, אלעד מצוינים. הכרתי אותו. וחברים נוספים, כן, אותו. בחור נהדר. אבל מעבר לזה, אני בתחושות לא טובות היום. למה? כי ראיתי את ההפגנות אתמול בערב בתל אביב ובירושלים וגם בשבוע שעבר, ואני רוצה לקרוא מכאן לציבור שבבית ולציבור שיצא אתמול להפגנה. אנחנו עכשיו נמצאים בתשעת הימים שיתחילו ממש בתשעה באב, ביום רביעי בערב, בראש חודש אב. אנחנו בשלושת השבועות בין המצרים, זו תקופה מאוד קשה לעם ישראל. בהיסטוריה עברנו הרבה אסונות שרובם נובעים מסינת חינם ברמה הפשוטה בינינו, ואני קורא לכם, לחברים שמפגינים, מותר לנו לא להסכים, מותר לנו לא לחשוב שהדברים צריכים לעשות באותה צורה, אבל אסור לנו לקרוא את החבל. אנחנו צריכים להיות כאן מאוחדים וביחד. ונראה לך שההפגנות האלה קוראות את החבל? אני מרגיש שהאופן שבו ההפגנות האלה מתקיימות והדברים הנאמרים בהן הוא בכיוון שמנסה לייצר קריאה של החבל. אני חושב שיש עוד הרבה אנשים שלא דווקא מסכימים ממה שקורה,
אבל ההפגנות האלה, אני לא חושב שהן מביעות את הרחשים של הציבור. אני חושב שהציבור כרגע עסוק בפרנסה ובבריאות, ולא עכשיו בביבי לא ביבי. ואני חושב שקצת ההפגנות נלקחות לכיוון הזה. אבל ההפגנות מדברות על כאב, על זעקה של פרנסה, של כלכלה. אני הרגשתי שלוקחים את זה למקום אחר. וזה אתה רוצה להפסיק, שזה יישאר רק בתחום של הבעיה. כן, כן, הפגנות זה טוב ויפה, אבל אנחנו צריכים גם לשמור על זה באיזושהי מסגרת בימים כאלו. דבר שני, עכשיו אנחנו מתקרבים לנושא של הריבונות. עברנו כבר את הראשון ליולי, מצער באמת שלא התקדמנו עם הנושא של הריבונות על יהודה ושומרון. אני מאוד מחכה לזה. אני מאוד מקווה, אני מאמין שראש הממשלה בנימין נתניהו יצליח בחודש, חודשיים הקרובים להוביל את זה. יש חלון הזדמנויות היסטורי צר ומצומצם מאוד, ואני מאוד מאוד מקווה שלא נפספס אותו. דבריך נרשמו, אוהבו, מודה לך מאוד. תודה רבה עודד, וכבוד גדול פה שאתה מראיין אותי. אנחנו נחזיר חזרה את השידור לאולפן להפסקה קצרה, ונחזור לעוד כמה הפתעות. או, יש עוד! יש פה עוד אנשים. תשמע, אתה לא יחידי. חשבתי שאתה יחידי, אבל תשמע, הקהל מלא באנשים. בוא ניכנס. לא שכחתי אותך, היית רחוק. אז יש פה עוד אדם יקר שרוצה להציג את עצמו. הנה הרכב המרכזי לפיתוח השומרון. שמחה. כן, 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 וכן, בבקשה, מה שלומך, איך קוראים לך? אני, איך קוראים פה לי הכיסא? פלקסברג אליהו. כן, מה שלומך? אתה באריאל, גר באריאל? לא, אני גר באימנואל. אז אתה באת לבקר פה, מה, לאכול במסעדה? אני באתי היום לחדש רישיון לאקדח. למה? כי יש בעיה ביטחונית? לא, כל שלוש שנים. הבנתי. ומה אתה יכול להגיע למצב? היום אני נמצא בחל"ת. כן. איזה זמן? אז אתה כואב את החל"ת, אתה בבעיה שאתה מרגיש... אני לא יודע מה להגיד לך, כי בכל מקרה, בגלל המצב, אין הרבה עבודה בעבודה, אז ככה ש... אז איך אתה מסתדר עם זה? איך אני אקבל אותו דבר בחל"ת, וככה זה נראה לי. אז הפרנסה עדיין לא נפגעה? הפרנסה לא נפגעה, ברוך השם. כן, לי ככה. ואין לך טענות לממשלה או לניהול המשבר הקורונה? אני לא יודע להגיד לך, אי אפשר לדעת. אני לא אומר בטענות לאף אחד. אז אתה באת לברך את אריאל. אני מברך את אריאל כבר 100 שנה כבר. אתה אוהב את אריאל, מחכה שיהיה סיפוח. אני הייתי, אני הראשון שבירכתי את אריאל שהוקמה בכלל. ואנחנו מברכים אותך שבאת לפה, והיית איתנו, שלך רק טוב, ושתחזור לעבודה, ושיהיה פרנסה, ובריאות, ורק טוב לעם ישראל ולאריאל. כן, יהיה רצון. אני רואה אותך כל הזמן בטלוויזיה, עכשיו אני... ברוך השם, שמח שבאת לדבר איתי. אנחנו נמשיך לדבר, ואולי אני אבוא לפה שוב ונפגש שוב. אתה עושה עבודה נפלאה, ותמשיך ותחזור לעבודה כמה שיותר מהר, למרות שהפרנסה היא אותה פרנסה. אני רואה שאשתך פה גם איתך מצלמת אותנו, נגיד שלום לאשתך, שלום אשתה יפה, ואנחנו רוצים לראות את השידור אליכם, יש לנו עוד